שזה כמו מקלחת טבעית כזאת, ממש מביאים שם, ואז נעלה חזרה למעלה בדרך כלל. ומה שיפה ביער הזה, שבאמת כל העצים גדלים בין האבנים. איך הדבר הזה קורה? העץ הזה שאנחנו עומדים תחתיו, איך קוראים לו? תאנה. תאנה? ככה ממש לא נראה תאנה, גם לא תות. זה בלוט. תסתכלו למטה על הרצפה, חפשו ספלולים. יש פה? אני יודעת את זה, בצד ההיא. נדמה לי. כולם פה את לבד. אני מסתכל במחר בערב. נו, כן, סיימת? יערה? יערה? עם סוכר? עם סוכר? מה הולך שם?